חושבים שאנחנו עלינו על ההר, אתה יודע? השן סובב אותנו, הפגזים נופלים מסביבנו, בקושי אפשר לראות משהו לפעמים. הם מאוד קרובים, הם פשוט מדייקים מהסורים, הם טובים גם כן. המצב הטוב שהיה בבוקר נראה משום שנעצר בשעות אלה. בעוד כשעתיים עד שלוש ירד כאן הלילה. עד אז אנו מקווים להגיע לידי הכרעה. של ההפגזה הארטילרית הקשה, חזרנו קצת אחורה, לא מרחק משמעותי. מלמעלה מבקשים מאיתנו לפרוץ קדימה בכל מחיר. אנחנו צופים לבאות, בינתיים ההפגזה נמשכת. מה שמך הפרטי? גיורא, איך נפצעת? נעתי עם כוח של זחלמים. זחלם אחד. נעתי עם כוח של זחלמים, זחלם אחד נפצע נהג והזחלם המשיך בתנועה והתהפך. נפצעו בתוך הזחלם מספר אנשים, בתוך הנגמש מספר אנשים. ירדנו מהזחל שלנו לחלץ אותם, וכאשר הייתי למטה קיבלתי מספר כדורים ברגל מכוח של אויב נוסף שהיה על היד. איך היה קרב עד אז? עד אז היה קרב בסדר, אין מה, שום דבר מיוחד. קרבות כאלה רבים היו ויהיו, ולא היה שום דבר מיוחד, זה קרב רגיל. דרישת שלום הביתה? עוד פעם? דרישת שלום הביתה. טוב, דרישת שלום למשפחתי בקיבוץ נען, לתמר ולילדות, להורים, לכל בית נען. זהו. שתהיה בריאה גיורא. רב סרן אלי, שאנחנו נמצאים כעת בנקודת הפינוי, פינוי נפגעים של הכוחות ברמה. מה מצבנו קודם כל פה מבחינת הפינוי והמהירות שלו? יש לציין בהחלט את החיילים שלא נכנסו בשום מקרה לפניקה, אף על פי שהיו כמה פגיעות רציניות. הפינוי נעשה ביעילות רבה, תוך עזרה מקסימלית ויעילה, ופינוי אווירי מתואם ומהיר. כל הפצועים במצב טוב, בטיפול ראשוני. לפי דעתי, אני לא רופא אמנם, אבל יוצא מן הכלל, במורל גבוה, וממתינים למסוקים נוספים שיפנו אותם לבתי החולים. וכולנו כאן ממשיכים במלאכה, ונקווה שהיא תסתיים בצורה טובה, כמו שהתבשרנו שהיא מסתיימת בסיני. איך נפצעת? רצתי לחלץ את הסיור שלנו בית אל-פחר, הייתה הפגזה ארטילרית. הייתי מוכרח להישאר מאחור ולחפות כל זמן החילוץ, כי היו הרבה פצועים. כמו שפינינו את אחרון הכלים, הם הנחיתו הנחתה ישירה, ונפצעתי. לא רציני. תגיד לי כעת, מה באשר לקרב שם בתל אל-פחר? למעשה הבעיה הייתה הפצצה ארטילרית. הייתה לי הרגשה שהיו קטקים למעלה על הטל בעצמו. הוא היה טל קשה לטפס עם טנקים, לכן הכניסו את הסיור עם הנגמשים. לא היה צפוי שיהיו כוחות חירים גדולים, ולכן היו הרבה פצועים שם. אבל עם התארגנות פתרנו את הבעיות. אני חושב שזו בעיה רגילה. האם היה זה קרב עקוב דם כפי שהיה ב-67? בוא לא נאמר עקוב דם, לא בסדר סדר גודל. אבל בעיה שיש להתגבר עליה, התגברנו עליה וממשיכים הלאה. מורל? מורל גבוה, אתה רואה? 5-5.
من ليوا 65 من فيركا انا فيركا 9 وين قيادة الفرقة؟ قيادة الفرقة؟ اليوم والله ما بعرف ما بعرف اليوم وين قيادة اللواء؟ قيادة اللواء بالقنية بالقنية؟ كم شنية؟ سألت אותו מאיזה יחידה הוא הוא מגדוד 36 חטיבה 65 דוידיה 9 עכשיו אני רוצה לדעת פרטים قول لي جيتم מענו طريق عن هذا الطريق اللي انقتلنا عنده ما بعرف والله هون طرقات هون يعني مزبوط ما بعرف من على الطريق اللي انقتلنا عليه غاد من طريق تل الفرس يمكن قول لي الطريق من الحدود لجهتكم ملغومه والله ما بعرف ما بعرف يا اخي زلمه ملغومه ما بعرف ما شفت شيء ما انتبهنا يعني احنا شو بعرف من وين جيتوا للحرب هذه يمكن من عند الفرس يمكن من عند الفرس ما بتعرف انت النكيب شوفير النكيب ما بتعرف والله ما بعرف ما بعرف احترقت السياره كان فيها كل شيء احترقت السياره نو وانت نعم انت مواليد انو بلد 53 انو بلد متبين متبين وين موجوده حوران في خوران كانوا يوليد اخوان ושימש נהג של סרן מן קורת שהוא כאן את מזיף תפל כתיבה מן הוא? הנקים קעת שריה קעת שריה תש דבבת? סמריך סמריך? סמריך מדעדמים לא בערב בירד אם בגלו לה בגלו לה בירד אם בירד אמת שו? בירד אמת בירד אמת מדעד אי מדעד דבבת מדעד תיירת דבבת היה מפקד פלוגת טילים נגד טנקים ليش دليت انت هون وما رابط مع الجماعه والله الجماعه نعم توافق الجماعه والله ما في شيء ولكن قسمتنا عندكم القسمه بدنا نضل عندكم وتسالي شهر ثاني ما اسلم ليش نعم شو اليهود احسن العرب والله بالظاهر هيك صحيح كيف بالظاهر انه احسن بالظاهر احسن قول لي قديش صفوفت علامه انت نعم قديش صفوفت علامه انت لعيسف انا مدرسه دار كاتب انت نعم كار كاتب لا المرة أنا كرايو كتيبة كاري كاري لأنو ساخو سلت للتوالد للتوالد وباس وبعدين بس دغار شلوش كتاب بتسف بكاشي كوري الكتف لما نرى ما هاي باتيم شو مصير من الخنين نسخة باتيم؟ نعم باتيم بات باتيم يخلي مكتك ما؟ بين بغتاب مثلا كيسف اخزار منتا كمفان חוקר שבועים יחזיר אותי כמובן לחיצה של השבועי כמובן שקודם לא בודקים את הפרטים האם הפרטים נכונים? אל אסמו אל שערה סמר יס סעיד אל סמרה שו אסמק? סמיר יסין אל סמרה אל עמרה אל עוד בג'ונדין דרגת חייל מספר שור רקם אל... אני יודע אני תושג אל שור רקם אל אסקרי שור רקם אל אסקרי טובק 593-991 רקם... مرة النجاح تاريخ مدورة امتى جندوك للجيش؟ من شيء كم شهر يعني شيء شيء خمسة شهر يعني وبعدين شو الدورات اللي سويتها؟ سويت بس ويت قوز بس اقول افنى اربع خد اشي ورسومي مين هناك كوس ناقوت وزا قداش عمرك انت؟ 20 سنة 20 سنة اخواني لك؟ لا اخ صغير في الجيش؟ لا اخ صغير بالمدرسة ليش اخ طيب انا ما بتصير انا هو انا كيف بقى سلام يا اقدر عندي كمان هو بنسلم מהרו עוד מעט יסגרו עוד נשאר כאן מספר כרטיסים כאן תראו נפלאות וניסים יכול להיות שיהיה לי לפסוס במילים